ועכשיו אני מוכנה להגיד לכם ולוגמס יום 14. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אני לא מאמינה שאנחנו קרובים לחצי של ולוגמס. איך הזמן עבר כל כך מהר? אני לא יודעת, אבל וואו, מגניב. אני לא מאמינה שאני עד עכשיו מצליחה לעמוד בזה, כי זה באמת אתגר. וגם אני רוצה להגיד לכם שאני עמומה מאיך שאתם אוהבים את הוולוגים, כאילו של ולוגמס. לא חשבתי שככה תאהבו את זה, ואני באמת רוצה להגיד לכם תודה רבה אתם מגיבים וצופים ומפגינים פשוט אהבה, זה הכי כיף בעולם. אפרופו, מעניין אותי אם עד עכשיו צפיתם בכל הוולוגמסים, או שדווקא כזה היו כאלה שלא ראיתם. אומייגאד, אומייגאד. תקשיבו, אני באלם של החיים. יוטיוב וגוגל קרסו עכשיו. זה היה עכשיו עולמי, אשכרה בכל העולם, זה לא עבד. אני יכולה להגיד לכם שבתור אחת שנמצאת מלא זמן ביוטיוב, זה לא קורה כמעט אף פעם. אנחנו היינו עכשיו בקבוצה של היוטיוברים, ופשוט כולנו כזה, אומייגאד, זהו, אין יותר יוטיוב, זה נגמר, אנחנו כבר לא יוטיוברים. כאילו אמרנו את זה בצחוק, אנחנו מאוד אופטימיים. ידענו שזה יחזור. גוגל מאוד חזקים, הם לא ייפלו ככה. אבל מעניין מה קרה, שזה פתאום קרס להרבה זמן, לאיזה כמעט שעה. וזה גרם לכולנו לחשוב, מה תהיה העבודה השנייה שלנו אם לא יוטיוב? אני כאילו הלכתי לעשות תואר כדי שאני אוכל לעבוד בעבודה שקשורה לעולם התקשורת, למרות שלא ממש חייב לזה תואר, אבל עדיין עשיתי כדי שיהיה. אני גם אמרתי, אומייגאד, אני מצלמת ולוג, אני לא אוכל להעלות את הוולוג הזה. וואי, נראה לי שהייתי ממשיכה להעלות תוכן לטיק טיקטוק, לאינסטגרם, ואם לא היה יוטיוב, נראה לי שפשוט הייתי הולכת לעבוד במשהו שקשור ליוטיוב, נגיד הייתי הולכת לערוך בטלוויזיה, או סרטונים ברשתות אחרות, או שאולי הייתי הולכת לצלם בטלוויזיה, או שהייתי הולכת לעבוד באיזה משרד פרסום, וכותבת להם כל מיני רעיונות. לא יודעת, אני צריכה לחשוב על זה, למזלי. היוטיוב חזר. מזל שלך אין דאגות בחיים, אה דובי? אבל אני יודעת שורה תחתונה שהעבודה שלי יוטיוב זה לא דבר יציב. יום אחד זה יכול לקרוס, יום אחד אף אחד לא יצפה בסרטונים שלי. יום אחד אין לי מושג, אני לא רוצה לפתוח פה. אז ספרו לי, מה העבודה שאתם הייתם רוצים לעבוד בה בעתיד? או אפילו עכשיו? כי תכלס אתם יכולים כבר לעבוד בגיל צעיר. אני התחלתי לעבוד מגיל 14. כאילו לא ביוטיוב, פשוט בעבודות אחרות שמותר להעסיק בני נוער. ואם אתם עובדים במשהו כבר, אז תגידו לי במה. נראה לי בא לי טוסט. גם תכלס זה גרם לי לחשוב במצב של עכשיו, אם לא יהיה יוטיוב, יהיה לי בטח קשה למצוא עבודה. אני באמת כל כך מעריכה את מה שיש לי, ואני כל יום אומרת תודה על העבודה שלי, ותודה שזה חזר. שלחו לי כמה חבילות, אז בוא נפתח אחת מהן. אוקיי, יו! החבילה הזאת כבדה. וואי, זה גם ענק. מעניין אותי מה יש בפנים, כי רשום פה שביר, ורשום פה דרמלוג'יקה, אז זה כמובן מהם. אני כן יודעת שזה קשור לחנוכה. אם אני לא טועה, זה כמו קלנדר לחנוכה, כמו הדלתות שאני פותחת. אגב, זה לא פרסומת או משהו כזה. אתם יודעים, אני תמיד פותחת חבילות בסרטונים. כל מיני חבילות שיחסי ציבור שולחים אליי, ומביעה את דעתי. אז אני משערת שיהיה כאן טיפוח, בגלל שזה מותג טיפוח. קופסה בתוך קופסה. אופה, אומייגאד! איזה מגניב! קבלו חברים. יש פה מלא קופסאות, אבל האמת שזה לא סתם קופסאות, כי כמו שאתם שומעים, אפשר להשתמש בזה. אז מעולה, כי אני אשתמש בזה למטבח, אני אשים פה כל מיני דברים. בוא נראה מה יש פה. אז בכל יום אני בעצם פותחת קופסה, זה של הנר הראשון, שלא הייתי כאן בנר הראשון. כן, הדלקתי אותו עם יוליה, אבל לא הייתי בבית. בוא נפתח עכשיו את כל הקופסאות. עד הנר היום מדליקים את הנר החמישי. אז וואו, יש לנו 5 קופסאות לפתוח. בגלל
שהנר הראשון פותח את חנוכה, רשמו שהם הביאו לי פה מוצר, קוראים לו פרקלינס אויל, והוא פותח את שגרת הטיפוח. אז זה בעצם תכשיר לניקוי הפנים, מבוסס על תערובת שמנים צמחיים. אני מודה, אני לא אוהבת שמנים לניקוי הפנים. נותן לי תחושה שומנית כזאת, ואני לא אוהבת לשטוף את זה. אני מעדיפה פשוט סבון פנים רגיל. הגענו לנר השני. אופה אופה! זה קשור לחנוכה. חג שמח, תודה רבה גם לכם, לכולם. יש כאן שישה נרות. למקרה והגפרורים ייגמרו. בוא נראה שזה באמת גפרור. כן, אוקיי. הנר הבא, מספר 3, עם חורף יבש בפתח. מסכימה לגבי זה, האור פנים שלי בחורף יבש בטירוף. זה הזמן לעבור לקרם לחוט עשיר. Intensive Moisturizer Balance. נראה לי אני אקח אותו פעם הבאה בתיק נסיעות שלי. הגענו לנר הרביעי. צרי אווירה חמה, רגועה ונעימה. עם נר ספא אירומטי, עם שמנים טבעיים של דרמלוג'יקה. תראו מי הגיע! שלום לניקיטה שחזר מהעבודה. מה זה? זה נר. יש לו אורח ממש טוב, תריח. באמת הולך טוב. כן, רוצה להדליק אותו? אני אדליק מי זה. נכון זה מגניב האווירה שעשיתי מאחורה? כן. Thank you next! נר חמישי. כפפה לניקוי הפנים, זה בעצם כמו המגבות שיש ללייף, שהשתמשתי בהן וממש אהבתי אותן. אפשר לנקות איתו את הפנים, וזה גם מסיר איפור. כל מה שצריך זה פשוט להרטיב את זה. זה בצורת כפפה. זה כבר 6, אז אני לא יכולה לפתוח. אז נפתח את זה בוולוגים הבאים. תודה רבה. זה בעצם נס פח הטיפוח. הגאוני. אז אני וניקיטה עכשיו הולכים להכין פירושקי. מה זה בעצם פירושקי? כמו בורקס, רק לא בורקס. ויש בפנים תפוח אדמה. זה מאכל רוסי? כן. אלו המצרכים שצריך. בצק. פריך מלוח. ניקיטה כבר הכין לנו את הפירה. שוב פעם, מיכל במטבח, אבל מזל שיש את ניקיטה. עדיף שאני לא אהיה לבד. אז עכשיו אתה חותך את זה למלבנים. ונראה מה יצא לנו. והוא לוקח את התפוח אדמה, שם באמצע. ממש כמו שעושים בורקס דפי אורז, בצעה אחת ו... לקשקש. לשקשק. מתחיל לקה... פל. הוא סוגר את זה מכל הקצוות שלו, ורגע, אין לנו תנור. מתגן אותם. אני בשוק. אנחנו כבר עשינו את זה. אני לא זוכרת שעשינו את זה, צילמנו את זה בוולוג? כן, או שלא. יכול להיות שעשית את זה, אבל לא איתי. אז עם מי, מיכל, עשינו, תיגענו פה איתך ביחד. מי שצופה בוולוגים, זוכר אם עשינו פעם פירושקי ביחד? אני בעלם. אני לא זוכרת. עשינו עם תפוח אדמה ועם כרוב. אבל לא צילמנו את זה לוולוג, בגלל זה אני לא זוכרת. ניקיטה, אני רק זוכרת דברים שיש בוולוגים. אתה מבין למה אני מצלמת את החיים שלי? כדי לזכור אותם אחרי זה. בום! כדי אחרי זה בגיל 80 להסתכל ביוטיוב על איך אני הייתי מטומטמת בגיל 26. ולהיזכר ברגעים שהכנתי איתך פירושקי. תחשוב על זה, איזה גאוני זה, תכלס? היוטיוב? אם חלילה זה לא יקרוס ויושמד, הילדים שלנו יראו אותנו בימי הצעירות הנפלאים שלנו. תגידו, איזה קרינג'. בתקופה שאני הייתי תינוקת, אפילו ילדה קטנה, עד גיל, לא יודעת, 16, משהו כזה, אז היו מצלמות וידאו גדולות כאלה. יואו, איך חיית בזמן הזה? לא, שנייה, חכה. ואימא שלי הייתה מצלמת אותנו כשהיינו ילדות קטנות, אותי ואת האחיות שלי, ויש לנו קלטות. כן, פעם היה קלטות. אני יודע, אבל כן. כן. אני גם חייתי בתקופה הזאת. אני יודעת, גם אותך צילמו במצלמות כאלה, אבל זה מגניב, כי עכשיו אני מצלמת את זה עם מצלמה, ויש לי כרטיס זיכרון, ואני מעלה את זה ליוטיוב, והיום אנשים מצלמים את זה עם הפלאפון, מצלמים את זה לסטורי, זה מאוד נחמד לראות את ההבדל בין פעם להיום, לחשוב שפעם אמא שלי דיברה למצלמה כאילו זה יוטיוב, אבל אז לא היה יוטיוב, וכאילו היא הראתה את החיים שלנו, אפילו שזה רק אנחנו רואים את זה, היום זה לא עובד ככה, היום אתה מעלה את זה ישר לאינטרנט. אני יכולה להגיד לכם שאני עשיתי ולוגים כשאני הייתי בת 12? אני לא, עכשיו זה נשרף. מה שאת הסברת לי על הקלטות שלך, זה נשרף. לא נורא, אני אוכל את זה. בכל מקרה, אז הייתי אומרת למצלמה בילדותי, היי נשים, מה קורה, בלה בלה בלה. כאילו ליטרלי דיברתי לעצמי, לא היה אף אחד שראה את זה. וזה ממש אירוני שכמה שנים אחר כך אני מחזיקה מצלמה ובאמת אנשים מקשיבים לי. אז ממש הגשמתי למיכל הקטנה
מיכל הקטנה. הגשמתי לה חלום ילדות. אז זה היי מיכל של פעם שלא רואה את זה, אבל וואו. אם יכולתי לדבר עם מיכל של פעם ולהגיד לה שהיא תעשה את זה, זה היה כל כך מעודד אותה עם כל מה שהיא עברה בבית ספר. תמיד הייתה לי תקווה, בלי קשר, אבל וואו. אני מאחלת לכולכם שתגשימו את החלומות שלכם, ולמה אני נהיית קיצ'ית פתאום? פשוט כן, ככה לתת לכם תקווה. שוב פעם אני נותנת לניקיטה לבשל. לא, אל תדאגי, הכל בסדר. אתה יודע שאם אני אעשה את זה, זה לא יצא טוב. מה אתם עושים פה? היי. הלו? אני עכשיו אתעה מזה. וואי, זה ממש טעים. תנסו את זה. אין, אני אומר לכם, ניקיטה דחוף למאסטר שף. סיימנו להכין את הפירושקי עם התפוח אדמה והחלטנו גם לעשות פירושקי עם עילוי של שוקולד. חתכתי כאן שוקולד, נכניס את זה לבפנים ואז זה פשוט אימס, וגם נוטלה מש מש. יאללה מיכל, תראי לנו את זה. אני לוקחת את השוקולד שלנו. ככה לחתוך? כן, okay. יש שלוש חתיכות. נכניס את זה וסגרנו. מה אומרים? מושמש. מישמש. מי שיקבל את זה יקבל את הדבר הכי קמצני בעולם. אל תדאגו, לא נביא את זה לקיריל, נביא את זה לניקיטה. נשתמש גם בנוטלה. ניקיטה שוטף כלים. מה? מה? סתם, אתה הכנת הרוב אז אני אשתוב. ראית? אני חמודה. את חמודה? זה ללא ספק. ואני לוקחת ומורחת. אש על אגו. ליש. זה ממש נראה כמו בוריקיטוס. אתה מכיר? לא. מה? אתה לא... בוריקיטוס? לא, לא מכיר. וואי, ניקיטה, צא מהבית. סתם. לא, תחזור! לא, תחזור! די! למחבת. לבריאות. תגיד לנו איך יצא השוקולד. טה טה טה. מיימי. נחמד מאוד. אנחנו רואים בובספוג מכנס מרובע. מה אני לובשת? פטריק. את פטריק. למרות שפטריק הוא הכי פחות אהוב עליי. וואלה. כן. באמת? אני יותר אוהבת את בובספוג, מקום ראשון. אחרי זה את סקווידוויד. ואחרי זה את פטריק. אני דווקא יותר את פטריק. באמת? יותר מתחבר לי ללב. הוא עצלן, זה מעצבן אותי. כן, הוא עצלן. ובובספוג וסקווידוויד הם ברבק כזה. סקווידוויד ברבק? הוא עובד. פטריק, מה עושה? כל הזמן ישן בבית אבן שלו. אז המשפט של היום הוא של תהל ביטון, והיא רשמה: יום יבוא וכל מי ששם לך רגל עוד יקשור לך את השרוכים. וואו. טוב חברים, אז אנחנו ממש מקווים שנהניתם מהוולוג הזה, ואם נהניתם, אז תעשו לייק. Поставьте палец вверх. תירשמו לערוץ. Подпишитесь на канал. תפעילו את הפעמון. Нажмите на колокольчик. ותרשמו בתגובות. Напишите в комментарии. Петрик. Патрик. שיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי. פקה פקה.